שלום, ערב טוב לכם. אנחנו בתוכנית הכלכלית, ואני רוצה לדבר איתכם על משהו שמאוד הכעיס אותי. לשכת יועצי המס הגישה עתירה לבג"ץ, בה היא טוענת שהממשלה מפלה בין השכירים לעצמאים, כשלטענתם השכירים מקבלים סיוע גדול יותר בעת המשבר. לשיטתם, המדינה חייבת להעניק רשת ביטחון זהה גם לעצמאים ולבעלי שליטה בחברות, וגם לשכירים ובאותו היקף תקציבי. הדיון בבג"ץ, אגב, התקיים אתמול. אז למה זה מכעיס אותי? כי לשכת יועצי המס ושאר ארגוני העצמאים שהיו שם חצו בעיניי קו אדום. תראו, אפשר להתווכח עם הממשלה. אפשר גם לחשוב שהממשלה לא עושה את עבודתה כמו שצריך, ושההיגיון שלה עקום, הכל טוב ויפה. אבל היא הממשלה הנבחרת. היא כוללת את נציגי הציבור שנבחרו על ידי העם לקבל את ההחלטות. לא 15 שופטי בית המשפט העליון. תראו, עצמאים הם לא שכירים. יש להם פוטנציאל להרוויח יותר, לחלקם אפילו ממש להתעשר. יש להם לעתים סיפוק גדול יותר וגם אחריות. החלומות שלהם גדולים יותר, כשהם מצליחים להירדם בלילה כמובן. הם אדונים לגורלם, הם מקבלים החלטות באופן אוטונומי, הם קובעים את שעות עבודתם וגם לוקחים סיכונים גבוהים יותר. ומה זה בעצם שכירים? בהסתייגות מההכללה שנעשה עכשיו, פחות או יותר ההפך. התפקיד של הממשלה הוא להחליט מה השכירים צריכים לקבל ומה העצמאים צריכים לקבל. האם שני המגזרים צריכים לקבל בדיוק אותו דבר? אולי ואולי לא. הם בטוח שונים מאוד אחד מהשני. ולכן ההחלטה היא סובייקטיבית. ומי שצריכים לקבל את ההחלטה ולקבוע את ההיגיון מאחורי ההחלטה, הם נציגי העם, כלומר חברי הממשלה, לא שופטים. ארגוני עצמאים עשו פאול גדול בניסיון לעקוף את הדמוקרטיה. לפחות השופט הנדל, על פי התנהלותו בדיון, הבין את זה. ואנחנו אומרים ערב טוב לשר המודיעין, לשעבר גם שר הכלכלה וחבר הקבינט המדיני-ביטחוני, אלי כהן. שלום ארז. הלאה. תשמע, אנחנו, קודם כל, תדע מה, לפני שנתחיל עם כל העניינים הגדולים, מה דעתך על מה שאמרתי עכשיו? קודם כל, לפני שנדבר על העצמאים, בוא נדבר בנושא הזה של בית המשפט, וגם על ההפגנות שאנחנו רואים במהלך השבועות האחרונים. כן. פשוט אנשים שמפגינים בנושאים כלכליים, זכותם, שיבואו ויגיעו. אבל אנחנו רואים שבמהלך ההפגנות האחרונות אין שום קשר לסוגיות כלכליות. יש פשוט אנשים שלא מקבלים דבר אחד, את בחירת העם. את הדמוקרטיה, והעם אמר את דברו בצורה ברורה. אני גם הייתי יושב ראש מטה יום הבחירות של הליכוד, קיבלנו 1,350,000 קולות. מכיוון שאנחנו מובילים את ארץ ישראל, תורת ישראל, כלכלה חופשית, ולבוא בהחלט, לבוא ולהיות קשובים ולטפל בכל אותם דברים. זה אגב לגבי כל אותם כאלה שמפגינים. ואגב, ראינו גם השבוע מחזה של אותה בחורה שהתערטלה מעל אחד מסמלי המדינה, כן. והייתי אומר לזה ארז שזה לא חופש הביטוי, ואני מתנגד לחופש הביזוי, ושם השוטרים היו צריכים לבוא ולעצור אותה, מכיוון שכזה דבר הוא לא מקובל, וגם בגבולות של ההפגנה יש גם דברים שגם אותם לא חוצים. לעניין הנושא של העצמאים, כן. עצמאים זה מגזר חשוב מאוד. ואנחנו כאן בשביל לסייע להם, כי מדינת ישראל יש לה אינטרס שכמה שיותר עסקים יקומו, יפרחו, זה טוב למדינה, זה מגדיל את התחרות, במיוחד לעסקים הקטנים והבינוניים, ואני בתור שר הכלכלה והתעשייה, היה בהחלט צי בכמות העסקים שנפתחים, בכלים שבאנו לבוא ולסייע לעסקים. אני הובלתי את חוק פנסיה לעצמאים, שנותן גם לעצמאים אפשרות לבוא ולהזדקן בכבוד. כן. ולכן אני מסכים איתך, ההליכה שלהם לבית המשפט היא נכונה. תיארת באמת, בטוב טעם, את ההבדלים שיש בין השכירים לבין העצמאים. דבר אחד שממשלת ישראל, ואמרתי את זה גם בישיבת הממשלה האחרונה, לוקה בו, וזה הסברה. אנחנו לא בכך אומרים את הדברים שנעשים. ובואו נדבר מה מדינת ישראל נתנה ארז לאותם עסקים. אחד, עסק שהוציא את העובדים שלו לחלט, המדינה שילמה כמעט כ5 מיליארד שקלים מדי חודש, ממש מיידית לכל אותם עסקים. מענק של עד 250,000 שקלים לכל עסק פיצוי בגין ההוצאות הגבוהות. דמי אבטלה... בוא נדבר רגע על הדברים האלה אחד אחד. אני רק רוצה לומר לך דבר נוסף שאתה, ואני אומר לך גם בתור חשבון, ואתה גם ארז איש בתחום הכלכלי, עצמאים לא משלמים את הפרמיה לדמי אבטלה בביטוח הלאומי, כפי שמשלמים לשכירים. אבל חרף זאת, אמרנו שזאת שעת משבר, ואנחנו מתגייסים. הדלת שלנו תמיד פתוחה, ואני אומר באמת בנושא הזה גם לשופטים שיפנימו דבר אחד. מי שצריך לקבוע במדינת ישראל זה העם. העם בוחר את נציגיו שזה הכנסת, והם צריכים לקבוע.
יפה, זה עד עכשיו אנחנו מסכים כמעט על כל מילה. אני רוצה רק להגיד לך דבר אחד, ראית, אתה דיברת על זה שדלתנו פתוחה בפני, דלתכם פתוחה בפני העם והעצמאים, אבל אתה יודע, אנחנו מגיעים למשרד האוצר, ואיפשהו ההחלטות של הממשלה נתקלות שם באיזושהי דלת נעולה, והכספים, אנחנו זוכרים, בגל הראשון לא עברו. ותשמע, ישבו פה לפני שבועיים ושלושה, גם נפתלי בנט וגם ניר ברקת, והם אמרו שהבעיה באוצר זה שיושבים שם אנשים טובים, אבל בחיים שלהם לא הוציאו חשבונית ולא מבינים את העסקים. עכשיו, אתה רואה חשבון, אתה ניהלת חברות ייעוץ גדולות, אתה ניהלת את הכשרת היישוב, אתה מבין עסקים. הם אני צודקים? אני אומר לך, ביום שאני אהיה שר אוצר, אני אקח חבר'ה שיהיו רפרנטים. אמרת באוצר. פה משפט, ביום שאני אהיה כן, שר אוצר, אוקיי. כן, אני אקח רפרנטים ואנשים שהגיעו מהמגזר הפרטי, שהתנסו בעבודות. לפעמים הייתי רואה שם חבר'ה צעירים, אגב, חכמים מאוד, אבל קיבלו 100 באקדמיה. חסר קצת את הניסיון חיים. חסר קצת לבוא ולראות שאתה רוכש בית, משלם משכנתה. לפעמים גם מפטרים אותך וקצת קשה ואיך אתה מתמודד. ואם אתה הקמת עסק, אתה אומר להחליט בעצם את שדרת הניהול של משרד האוצר. כן, אני רוצה אנשים שבאו מהאקדמיה, אבל באו גם עם ניסיון עסקי, באו מהשוק עצמו, עשו, פעלו, היו שכירים והיו עצמאים. ודבר אחד שמופרע, שנשמע במהלך הימים האחרונים, אני שומע לא אחת שמדברים על כך שפקידי הציבור, תפקידם לשרת את הציבור, כמובן, אבל הם צריכים ליישם את מה שנקבע על ידי נבחרי הציבור. ולכן הם מנסים ליצור כאן איזו הפרדה מלאכותית, שכאילו כן. נבחרי הציבור, שהם אגב אלה שעומדים במבחן הציבורי, הם אלה שצריכים להוכיח את העשייה ולעמוד בבחירות. נכון. בעין הציבור. אבל ולכן אני אומר גם לידידי השר ישראל כץ, שהוא שר רציני, אם פקידי הציבור יקיימו בנושא הזה את המדיניות שלך, את המדיניות של הממשלה, בבקשה, לא יפנימו, אל תחשוש, אני אומר גם אם צריך, גם באגף התקציבים, להרגות חברים, או שתפעלו בדרך שלנו, כן. או פשוט שתסיימו את התפקיד שלכם. נראה, תודה, היה דבר אחד, שאלה, רגע, שאני רק רוצה להגיד, ארז, משפט אחד. אנחנו קידמנו תוכנית של 80 מיליארד שקל. לקח לפעמים לפקידי האוצר שלושה שבועות לכתוב קריטריונים. זה היה צריך לקחת שלושה ימים בלבד. ואתה יודע, אני אומר לך משהו, יש לי תחושה שחלק מפקידי הציבור גם הכניסו טיפה פופוליזם, כי לא רצו שאולי ממשלת ימין תעשה ותצליח. כי אני אומר, ראש הממשלה רצה לבוא ולדאוג שהכסף יעבור כמה שיותר מהר. אני שמעתי אותו באופן אישי, דופק על השולחן ולראות איך שהכסף, לוודא שהכסף יעבור. תראה, זה לא רק תחושה. שי בעבד בראיון הפרישה שלו בגלובס אמר שכשהאוצר לא רוצה ליישם החלטות של הדרג הממשלתי, אז הוא מנסה לשכנע את השר, ואם הוא לא מצליח, הוא ממסמס את העניין. ככה אמר מנכ״ל האוצר היוצא, לתקשורת. אז אני אומר לך דבר אחד, אצלי אין משחקים, ניהלתי חברות גדולות. ברגע שמישהו רוצה למסמס את ההחלטה שלי, או שהוא מבין שהוא צריך ליישם אותה, או שהדלת פתוחה. אין אפשרות אחרת. אנחנו כאן נועדנו לבוא ולתת סיוע לציבור. אבל זה מה שישראל כץ גם צריך לעשות. שאני שמעתי גם חלק מפקידי האוצר מדברים ביהירות על מישהו שחרב עליו עולמו, שהעסק שלו נמצא בבעיה, על מישהו שהוא מובטל, אז אני אומר, תקיימו את המדיניות, בבקשה. לא תקיימו את המדיניות, אנחנו צריכים להוכיח משילות. ומשילות זה שיש לך את הפקידות שתיישם את מה שהדרג של נבחרי הציבור רוצה ליישם לטובת הציבור. והנבחרי הציבור הרבה יותר חשובים לציבור. אבל בינתיים, ישראל כץ שר האוצר, ולא נראה ש... שזה עובד, לא נראה שהם מיישמים את ההחלטות שלו. הוא נותן הזדמנות לפקידי האוצר, אני יודע שהופנו עליו לא מעט את טענות, חלקם מוצדקות, על איך אתה אומר גרירת רגליים או מסמוס של פקידי האוצר, ואני אמרתי לו בצורה ברורה, ישראל, לא יישמו, אז תדאג לבוא ולשנות ולהחליף, כי אנחנו עכשיו צריכים להוכיח את המשילות. עכשיו, איך מכניסים, אתה יודע, אתה שר המודיעין, אבל היית שר הכלכלה, ואתה איש עסקים מאוד מנוסה לפני הפוליטיקה. איך מכניסים מנועי צמיחה לתוכנית הכלכלית? ואני שואל את זה בגלל שהתוכנית הכלכלית בעיניי גורמת ל... אני אגיד את זה במילים חריפות, בטלה והבטלה. אני אגיד לך משהו. היו פה אנשים, מנכלי חברות השמה שדיברו איתי וגם התראינו פה, שאמרו שכמות האנשים שמחפשים היום עבודה לא גדולה מכמות האנשים שחיפשו עבודה. כשאתה היית שר הכלכלה והבטלה הייתה 3-4%, ואתה יודע בדיוק על מה אני מדבר. מדברים איתי אנשים שהם... הזמינו 17, בן אדם הזמין 17 אנשים לרעיונות עבודה,
15 ביטלו ברגע שהעריכו את דמי האבטלה והחלט עד יוני 2021. אמרו, בשביל מה לנו? יש לנו שנה ללכת לים. כשאני מסתכל על התוכניות, הן בהחלט נותנות רשת ביטחון. ואני הייתי קורא להן תוכניות שיותר מאופיינות של שר רווחה, שדבר באמת ונותן הגנה למובטלים, לסחירים, לבעלי העסקים ולעצמאים. חסר מעופי צמיחה, מנגנוני צמיחה, שיבואו ויתמכו במשק. יש דבר מאוד בסיסי, הסבות מקצועיות. אנחנו יודעים שיש 800 אלף איש, לדעתי זה קצת פחות, כן. שנמצאים בחל"ת, ויש אבל עשרות אלפי תפקידים שצריך פשוט לעשות להם הכשרות. למה 3 חודשים לא נעשה עד עכשיו הכשרה? ואמרתי את זה גם לאמיר פרץ וגם לאיציק שמולי, לקדם את ההכשרות המקצועיות כמה שיותר מהר. מדינת ישראל, מה שאפיין אותה לאורך ההיסטוריה, זה לקחת את הלימון ולהפוך אותו ללימונדה. לדוגמה, תחום הסייבר, שאנחנו רואים מעצמת סייבר, כמעט 20% מהיקף ההשקעות הגלובליות. איך נולדנו מזה? נולדנו מזה שהיה לנו איומים בתחום הביטחוני, ואת האיומים האלה דאגנו לבוא ולהגן על עצמנו, אבל השתמשנו בזה גם לטכנולוגיות אזרחיות. כלומר, עכשיו תקדמו תעשיות שיהיו טובות לעולם המשתנה בעקבות הקורונה. שאם זה שירותי רפואה מרחוק, אם זה שירותי וידאו, שהיום יהיו הרבה יותר פגישות שיהיו. ואני גם שהייתי שר הכלכלה והתעשייה, השקענו 50 מיליון שקלים. ארז, שנת 2019 כן. הייתה השנה הכלכלית הכי טובה של מדינת ישראל, לא בעשור האחרון, מקום המדינה, שאתה מסתכל... זה נכון חוץ מהגרעון, זה נכון בכל הפרמטרים חוץ מהגרעון. הנה, אני אגיד לך גם כאן, ארז, היינו את רמת האבטלה הטובה ביותר מתחת ל-4%. שיא בהשקעות הזרות. כשאתה מדבר על דירוג האשראי, דירוג האשראי הגבוה ביותר שהיה למדינת ישראל, AA מינוס. ההשקעה הגדולה ביותר, 11 מיליארד דולר. אחד הנתונים שמעידים על החוסן של הכלכלה הישראלית זה השקל, שהשקל הוא חזק. שאתה רואה כמה השקל חזק מול הדולר, מול היורו, מול הפאונד, לא הכי חזק. ולעניין הגירעון, כשאתה מסתכל, הגירעון בסופו של דבר הוא גירעון שנתי, ולאן הוא מסתכם? הוא מסתכם ליחס שנקרא יחס חוב תוצר. ויחס חוב תוצר של מדינת ישראל בסוף 2019, שהייתה השנה האחרונה שקיינתי בתקופה מלאה כשר הכלכלה, עמד על 60%. יחס הגרעון הטוב ביותר שהיה למדינה. ולכן ארז צריך מנועי צמיחה, אפשר לעשות את זה ואפשר לרדת כמה שיותר מהר למתחת ל-10% אבטלה, ובהמשך מתחת ל-5%. השאלה איך מכניסים את מנועי הצמיחה, כי אתה יודע, מצד אחד אמרת, הזכרת את פרץ ושמולי ואת האוריינטציה של הרווחה של התוכנית הכלכלית, שזה באמת, זה נראה כאילו ישראל כץ וראש הממשלה בנימין נתניהו נעלמו פה, וכמו שאתה אומר, אין פה תוכנית. אגב, התוכנית הכלכלית האמיתית עוד לא פורסמה. אז נכון, אני דיברתי עם ראש הממשלה וגם עם ישראל, ואמרתי להם שאחרי רשת הביטחון, התוכנית הבאה צריכה להיות תוכנית להאצת המשק, ליצירת מקומות עבודה, להחזרת אנשים למקום העבודה. כן. ואגב, מישהו צריך לקבל דמי אבטלה, צריך לתת לו. אבל צריך לבוא ולראות שקודם כל הוא באמת מקבל תפקיד כזה או אחר. כן. אחד הדברים שאני אמרתי, ארז, זה לדוגמה להקדים תשתיות. זה ההזדמנות עכשיו לבוא ולהקדים תשתיות. הדבר הזה גם יגדיל את הפריון, גם יכניס כסף ציבורי שיבוא וייתן מנועי צמיחה. לקחת את תחום הנדל"ן, להאיץ את הבנייה, לתת תמריצים גם לגבי משקיעים זרים, שעכשיו יהיו וייכנסו לשוק, מכיוון שאתה מגדיל את היצע של היחידות דיור, זה לא רק לקבלנים. זה גם למישהו שעושה פוליש בדירה, זה גם למישהו שמחר מוצרי חשמל, למגוון. אני רוצה להספיק עוד שני נושאים שחשוב לי לדבר עליהם פה. בבקשה. אבל בהערת אגב, חבל באמת שאתה יודע ששר האוצר, משרד האוצר, ראש הממשלה, לא יודע, לא לוקחים את האנשים שקיימים בפוליטיקה. אני בטוח שנתניהו וקץ יקחו את העניינים. לא, רגע, את האנשים שקיימים בפוליטיקה ומבינים בעסקים, זה אתה, זה ניר ברקת, זה נפתלי בנט. כל אחד מהם בא אולי מכיוון אחר, יש לו ראייה קצת אחרת, אבל הם אנשים שנמצאים בפוליטיקה, מבינים פוליטיקה, מבינים עסקים, לעשות איזשהו סיור מוחות ולצאת עם משהו, אבל זה סתם הערת אגב שלי. תגידי, תקציב... אני נותן עצות לראש הממשלה נתניהו, והוא יצליח. כן, מעולה, בעזרת השם. תגידי, תקציב, חד-שנתי, דו-שנתי, יש ממשלה, אין ממשלה, מה קורה עם זה? ארז, אם לא יעבור תקציב חד-שנתי, אנחנו נלך לבחירות. חד משמעית, אתה אומר את זה? אני אומר את זה בצורה ברורה. מתוך גם שיחה עם ראש הממשלה? אני אומר את זה מכיוון שזה הדבר הנכון עבור מדינת ישראל. כחול לבן השתמשו בסיסמה ישראל לפני הכל. אם מדברים על ישראל לפני הכל, ותבדוק עם כל גורם מקצוע בבנק ישראל, במשרד האוצר, בכל גורם עסקי, שיש לך שנה עם חוסר ודאות כה מהותי, הדבר הנכון זה לבוא ולעשות תקציב חד שנתי, כמה שיותר מהר,
לתת ודאות, לתת סיוע לעסקים. ומה הסיבה שכחול לבן רוצים תקציב דו-שנתי? מכיוון שהם חוששים מבחירות, הם רוצים רק לבוא ולשמור על הכיסאות שלהם. אז אני אומר, לפני הכיסאות, הדבר החשוב והמרכזי הוא לבוא ולראות מה נכון לכלכלה. גם ראש הממשלה אבל בדעה הזאת? מה נכון לעצמאים. והנכון זה להעביר תקציב חד-שנתי. וגם ראש הממשלה בדעה הזאת, שהם לא יהיה תקציב חד-שנתי, יהיו בחירות? ראש הממשלה, ראש הממשלה מבין דבר או שניים, אפילו מעבר לכך, בכלכלה. ומה הסיבה כל כך שכחול לבן רוצים תקציב דו-שנתי? פוליטי. ישראל לפני הכל או פוליטי? נכון. אז אנחנו עושים בצורה ממלכתית את מה שנכון למדינת ישראל. כלכלית אין ספק שזה מה שנכון. זה מה שצריך לעשות. שאלה אחרונה, אנחנו פה בתוכנית כלכלית, אבל אתה שר המודיעין ואי אפשר בלי לשאול על כל הפיצוצים באיראן, כל מה שקורה שם. האם בנימין נתניהו לא מוציא תוכנית כלכלית כי הוא נורא עסוק עם מה שקורה באיראן? ארז, יוצא לך לראות את הסדרה טהרן? לא. אז תראה, סדרה יחסית טובה, אבל למי שרואה אותה אני רוצה לומר שיכולות של מדינת ישראל עולות על כל דמיון, וחשוב להעביר. איראן ממשיכה לשקר לעולם. איראן מעולם לא זנחה את התוכניות שלה לפתח נשק גרעיני. זה גם אחת הסיבות שאיראן לא נותנת לפקחים של סבא לבוא ולהיכנס לתחומה. מדינת ישראל הוכיחה רק לפני שבועיים את היכולות הטכנולוגיות שלה, עם זה שהיא בין המדינות הבודדות בעולם, שמסוגלת לבנות לוויין ולשגר אותו לשמיים. ובמהלך החודשיים הקרובים, ארצות הברית תעביר למועצת הביטחון של האו"ם החלטה להמשיך אמברגו וסנקציות על איראן. איראן היא המממנת של מספר, איראן המממנת מספר אחד בעולם של טרור כיום. היא זאת שמממנת את החיזבאללה, מורדים בסוריה, מורדים בתימן. אגב, בכל מקום שהיא נמצאת, תשים לב, בסוריה, בלבנון, בתימן, מקומות שעובדת בעיראק, האנשים שם סובלים. ואני גם מנצל את הבמה הזאת, ודיברתי גם עם המקבילים שלי, השרים באירופה, תצטרפו לסנקציות האמריקאיות. אל תטמנו את הראש בחול. תשאלו את עצמכם, מה בדיוק איראן מחפשת בסוריה? לבנות שם קניונים, בתי חולים, מרכזי קניות? ממש לא. הם יודעים את הדבר הזה בדיוק מה הם עושים, ומדינת ישראל לא תשב בשקט בכל מה שקשור לביטחונה, ואני מציע לאיראנים, אל תבחנו את היכולות של מדינת ישראל ולא את הנחישות של מדינת ישראל. טוב, יש לנו עוד כמה אתגרים חוץ מהכלכלה והקורונה והמשבר כן. הכלכלי. שר המודיעין, אלי כהן, שעבר גם שר הכלכלה, חבר הקבינט המדיני-ביטחוני, וגם חולוני גאה, נכון? אני יכול להגיד את זה, גם אני יליד חולון, אז... חולוני גאה, עיר טובה. אני אומר קנה גאה, אבל... עיר לגדל בה ילדים, וגם, אתה יודע מה, חולוני, הפועל חולון בכדורסל, אולי לא אתה במגרש בהזדמנות יום אחד. יאללה. אלי כהן, תודה רבה לך, שר המודיעין, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים לפרסומות, יש לנו המשך מאוד מעניין, תשארו איתנו. חזרנו אליכם, וכמו שדיברנו בשבוע שעבר, יש לנו פה שלושה בעלי עסקים שכמו כולם, אתם יודעים, התחילה הקורונה ונקלעו לקשיים, אבל במקום להתייאש, לקחו את עצמם בידיים, חשבו מחוץ לקופסה ועשו משהו עם העניין הזה. ואנחנו פה עם עמית בן אתר, נכון? נכון. אומן, מוזיקאי, בעל אולפן הקלטות, ואנחנו פה עם נורית שכטר, מפרסים, חברת הפקות, נכון? וגם אני שולמן, נכון? כן? ואנחנו פה עם נדב עטיה, שהוא יזם ומנהל מסטודיו אנד ג'וי, שאני גם מכיר אותו למען הגילוי הנאות, אבל נדבר על זה אחר כך. עמית, בוא נתחיל איתך. תספר לנו ככה בדקה את מי אתה ומה העסק שאתה מנהל. טוב, אז בימים כתיקונם אני מוזיקאי, מלחין. מעבד מוזיקלי, יש לי אולפן הקלטה בירושלים, ואני עושה הפקות מוזיקליות, שירות המונים, משהו שאני עושה אותו המון המון שנים. מה זה המון המון שנים? אתה נראה בן 18. 25 שנה. אוקיי. 25 שנה? 25 שנה שאני בתחום של אודיו, 20 שנה כמעט בצורה... במה אתה משתמש? אתה נראה כזה צעיר. גנים טובים. כן, אוקיי. ובאה הקורונה, וטרפה לנו את הקלפים. ומצאתי את עצמי תוך יומיים, מהרגע שהתחילה כל הקורונה, בלי עבודה. כל שעה היה בערך איזשהו ביטול של לקוח, עוד לקוח ועוד לקוח. תוך יומיים מצאתי את עצמי מובטל,
וחיפשתי מה, מה אני עושה. מובטל עם הוצאות של אולפן, האולפן בבית, האולפן בחוץ. לא, לא, זה אולפן שהוא ביתי, ואני מפיק שירים לאנשים, עושה מוזיקות, עריכות, כל מיני כאלה. ומצאתי, למעט עבודות שהיו צריכים להסתיים, שאין עבודות נוספות שנכנסות, כי אנשים פחדים, אנשים יצאו לחל"ת, רוצים להוציא את הדברים, אתה יודע, את ההוצאות על דברים בסיסיים יותר, ואין עבודה. ובעצם אשתך עובדת איתך שזה בעיה כפולה, כי אין עבודה, זה אין עבודה בבית בכלל, אז גם היא לא עובדת. אפס הכנסות. נכון מאוד. ואז מה אתם עושים? ואז התחלנו לחשוב בעצם מה אנחנו יכולים לעשות. איך אנחנו יכולים כן להנגיש את המידע הזה החוצה בצורה של אונליין, כדי שאנשים יוכלו כן לעזר בידע הזה. היום המון מוזיקאים רוצים ליצור מהבית. יש להם תחנת עבודה, ויש להם כרטיס קול, ויש להם את התוכנת קיובייס, שזו תוכנה שהיא מאוד פופולרית היום, שמשתמשים איתה להקלטות, להפקות אודיו, ויצרתי קורס דיגיטלי, שמלמד מוזיקאים איך ליצור מהבית. ככה התוכנה, ככה הקורס שלי נקרא, איך להקליט מהבית, והוא מלמד מוזיקאים איך להקליט, איך לאבד, איך ליצור הקלטות אודיו. זה קורס שהיה קודם? זה קיים בארץ, או שאתה יצרת משהו משום דבר? זה קיים כשיעורים שהם פרונטליים בבתי ספר למוזיקה. אני יודע שגם יש את האפיק הדיגיטלי שהוא התחיל לצאת, אבל אני ניסיתי להתפרנס, וניסיתי למצוא את האפיק שלי, איך אני יכול להנגיש את הידע שלי לאחרים, כדי שגם הם יוכלו ליצור מהבית. וזה קורסים שאתה מוכר אותם בכסף, והיום מצבך בסדר, זאת אומרת, אתה מכניס, אתה מרוויח. אני לא יכול להגיד שאני עשיר, אבל תשמע, זה הרים אותנו מעל המים. אני יכול להגיד שבזכות הקורס הזה, ובזכות עוד כל מיני דברים שככה אני עושה ומהצד, הדבר הזה הצליח להרים אותנו מעל המים. אני מוכר את הקורס הזה ב-997 שקל, פורס את זה ל-12 תשלומים, שזה בהחלט מחיר שהוא מאוד מאוד נוח לכל מי שרוצה וחשוב לו לעשות מוזיקה ולהיות מעבד מוזיקלי וליצור כן. את החומרים שלו. 32 שיעורים, מעבירים אותך רצף מסודר בעברית. אם תצליח ליצור קורס דיגיטלי, שמלמד איך לא מזייפים בקריוקי, אני הלקוח הראשון, אני משלם מלא מלא כסף. עמית בנתר, אולפני ביט קוראים לזה, נכון? נכון, ואני נמצא בפייסבוק, אז מי שרוצה, בהחלט יכול לפנות. אז קודם כל תישאר איתנו, אתה עוד לא הולך לשום מקום. אני כאן. ואנחנו פונים לנורית, נורית שכטר, ממפרשים. את בעצם מנהלת חברת הפקות, נכון? עכשיו, כן. חברת הפקות בעצם זה כל הקטע של המארגנים, נכון, הפגנות, שביתות רעב מול הכנסת. זאת אומרת, לא, זה סקטור שסובל המון. זאת אומרת, הסקטור הזה מת ביום אחד. אני לא אומר את זה כאילו, אני אומר את זה ברצינות. לא חשבתי שחברת ההפקות מארגנת שביתות ו... לא, חברה, זה לא. נכון. למרות שכבר דיברתי עם מישהו על זה, אבל ענף ההפקות מת ביום אחד. ענף ההפקות נפגע ממש בין החלטה, ברגע שסגרו את המשק. כל ההפקות שלנו ממרץ עד אוגוסט, היומן שלנו היה משובץ באופן מלא. וההפקות כמו... ומה, באיזה הפקות? הפקות גם של כל מיני אירועי גיבוש חברות, אירועים של בר מצוות, בת מצוות, כל מיני אירועי חברה, דברים שהם מעניינים ומוציאים את האנשים החוצה, מוציאים את האנשים לכל מיני דברים שהם גם אאוטדור וגם אינדור, ובעצם כל הדברים האלה שבעצם גרמו לאנשים להתחבר אחד לשני. ואז הכל מת, ומה קורה? הכל מת, ואז ראיתי שאני עדיין אפילו לא זכאית. כאילו, בהתחלה, בתקופה הראשונה, לקחנו את זה בסבבה, עשינו במשפחה הרבה כיף ועשינו הרבה יצירתיות משפחתית, אבל ברגע שראיתי שזה ממשיך גם אחרי פסח, הבנתי שזה לא הולך לכיוון טוב. לפני כן כבר, ברגע שראיתי את ההודעות של ביטוח לאומי, גם שאנחנו לא זכאים לשום דבר, זה בכלל הרים לי ל... למה אתם לא זכאים לשום דבר? למה לא היינו זכאים? כל הפעימות והקריטריונים, אני פשוט התחרפנתי מזה, עליתי איזשהו סרטון לפייסבוק, הוא נהיה ויראלי ברמות מטורפות, ובעצם התחלתי לעבוד בלמחות על זכותנו, שהתחילה כבר לפני כן, התחלנו לעבוד לפני כן, התחברתי לשולמן, ובעצם עבדתי... מה שאת אומרת בעצם זה אם יש תמיכות מביטוח לאומי, אז מתייאשים, אם אין תמיכות, אז... לא, זה לא אומר... יאללה, צריך לעבוד, עושים משהו. זה אומר שעסקים, כשיש להם עבודה, הם לא מתעסקים בכל מיני דברים אחרים.
אנחנו, חברתי לעני שולמן. כן, רגע, עזבי את השולמנים רגע. אני עזוב את השולמנים. מה עשית בעסק? מה עשיתי? אז זהו, ברגע שקלטתי שאין בעצם עבודה, והעבודה בעצם נגמרה, לקחתי משחקים אינטראקטיביים, שעשינו אותם כחלק מפעילויות של חברות ואנשים פרטיים, והפכנו אותם למשחקים בתוך הבית. אנשים היו סגורים, כלואים בבית, מה אפשר לעשות כל כך הרבה שעות ביחד, יש כאלה שכבר טיפסו על הקירות, ופשוט התחלנו לשווק משחקים בתוך הבית. כתבנו, פשוט עד, המצאנו את עצמנו עד אמצע הלילה, כתבנו משחקים, הפקנו אותם בתוך האפליקציה, ואנשים פשוט נכנסים לאתר, מזמינים במחיר של, עשינו אז מחיר קורונה של 35 שקלים למשפחה, ופשוט התחילו לשחק אינטראקטיבי, מדביקים ברקודים בכל הבית, וזה פשוט, קיבלנו כל כך הרבה פידבקים חיוביים. ואת מצליחה להתפרנס מזה? אי אפשר להתפרנס, כאילו, בשלב שאתה מצמיח מוצר, צריך את הזמן כדי שהוא יבוסס. אין ספק שזה הרים אותנו, וזה נתן איזשהו פוש, זה עדיין לא, בכלל לא מילה על הפער, אבל עדיין זה הכניס אותנו לאיזשהו מקום שהוא מבוסס. כן. ועכשיו התחלנו עם כל מיני הפקות למועצות ולכל מיני כאלה דברים ברגע שיצאו החוצה, ומחפשים כן את הדברים שהם כמשפחה וכקבוצות קטנות, כל מיני קפסולות, ואז אנחנו עושים הפקות גדולות, של משחקים, של מרוץ למיליון בכל מיני מקומות, גם בבתים, גם בתי ספר וגם בחוץ. מדהים. אולי במקום, אולי תצאי מקבוצת אני שולמן, ותפתחי קבוצה חדשה. אני יזם, אמיץ, חושב מחוץ לקופסה, יצירתי. קבוצה כזאת, ותלמדו אנשים איך לחשוב את... לא כולם יכולים, יש, צריך להגיד את זה, יש הרבה אנשים שלא יכולים להתרומם, ואין ברירה, וחייבים לעזור והכל, אבל יש הרבה אנשים שפשוט מתייאשים מוקדם מדי, וזה נושא מאוד חשוב. עוד מעט חזור לשולמנים. בכיף. נדב עטיה. אלן. אלן. מה קורה? בסדר, יזם, מנהל סטודיו אנג'וי, גילוי נאות, אני מכיר את הסטודיו. בוא תספר עליו קצת. סטודיו שהקמתי בשנת 2007. הרעיון של הסטודיו לתת תעסוקה מאוד מיוחדת לאנשים עם מוגבלויות. שלושה דברים בעיקרון מייחדים אותנו. הראשון, שאנחנו לא מקבלים תרומות ולא תקציבים ולא תמיכה משום מקום. הדבר השני שאנחנו... מה זה אנשים עם מוגבלויות, אגב? אנשים עם, שמתמודדים עם... כאילו, למה אתה מתכוון? שכלי, אתגרים נפשיים, תחלואה כפולה, כלומר, התמודדות עם תהליכי גמילה, סמים, זנות, אלכוהול, ועוד הרבה מאוד דברים. זה לא רק אוטיזם ודברים כאלה, זה גם... כן. זה גם התמכרויות, נכויות והכל. ואנחנו משווים את העובדים שלנו, כל אחד בחוליה הטובה ביותר עבורו, איפה שיכול לבוא לידי ביטוי בצורה הכי טובה. מבלי למדוד את המגבלה שלו בכלל, ואז נוצרת בעצם שרשרת מאוד חזקה, שכל אחד מביא את היתרונות שלו, והסך החלקים שווה הרבה יותר. הדבר השני שמייחד אותנו... רגע, שאנחנו... שנייה, סליחה רגע. בדרך כלל, אנשים שמעסיקים, עסקים שמעסיקים אנשים עם מוגבלויות, אני יודע, גם אני שותף במפעל שמעסיק אנשים עם מוגבלויות, ככה אני מכיר אותך, הם בדרך כלל עובדי ייצור, ופה אצלכם הם נמצאים בכל שרשרת ההספקה, נכון? הם בשיווק ובמחירות ובקבלת הקהל ובמחסנים והשליחים שלנו, ועובדי הייצור, והם הפנים, וכל העסק מבוסס על 80% מהעובדים שלנו, אנשים עם מוגבלויות. אבל חשוב לי להדגיש, אנחנו היחידים אולי בעולם שמשלבים את שני ערכים במקביל, פעם אחת בלי תרומות, בלי תקציבים, בלי מסכנות, והדבר השני שהעובדים עובדים בהעסקה ישירה, שכר מלא, תנאים סוציאליים, פנסיה, נסיעות, החל מהיום הראשון, אולי זה נשמע מוזר, אבל המקבילים שלנו במפעלים המוגנים, אין יחסי עובד מעביד, ואחת הבעיות הכי גדולות שצצה בתקשורת, שאנשים עם מוגבלויות נאלצו לצאת לחופשה ולא קיבלו שום תגמול, ואצלנו הם עובדים לכל דבר ומסתכרים. אני מכיר את זה. ואז אתם בעצם מפיקים מתנות, בעצם משווקים מתנות ממוצרים שמיוצרים אצלכם, ויום אחד בקורונה, מה קורה? אתם מקבלים גם ביטולים? איך זה עובד? הקורונה פגשה אותנו. אפשר לומר בטיימינג הגרוע ביותר, אנחנו מבוססים על שני חגים עיקריים, ששם אנחנו מייצרים את הרווח כמו חקלאים, וכל השנה אנחנו מפסידים. זאת אומרת, אנחנו מממנים את ההפסדים, מפסידים אותם בנחת, בזכות הרווח שיש לנו מפסח ומראש השנה. ואנחנו מראש השנה עובדים על פסח, והוצאנו קטלוגים, והשקעה מאוד גדולה, ופתאום כל ולפני הזמנות... ולפני פסח סגר. אני קראתי לזה יום, רגע לפני, רגע אחרי, 10 למרץ בערך, משהו בסגנון,
אנחנו מסתכלים על המקום ואנחנו רואים את הכל מתמוטט, הפסד של 2 מיליון שקלים, אנחנו לא יודעים איך להכיל אותו. יצאתי מבועת מחוץ למקום, כל השרירים שלי, לא ידעתי איך לתפקד, לא נשמתי, התכווצתי. ואפשר לומר שלא ראיתי את עצמי, ראיתי את העובדים שלי, שבאו ושאלו, מה יהיה, אנחנו, אתה תפטר אותנו, ומרגע לרגע, התחושה שאתה לא ראית את עצמך כי אתה באופן אישי היית שורד. כן, לגמרי, אני עברתי הרבה מאוד טלטלות בחיים, קמתי ונפלתי, אבל הבנתי שמשהו דרמטי הולך לקרות. ציפיתי, קראתי לאיזשהו נס, ופתאום קיבלתי איזושהי פנייה, איזושהי קריאה מחברה מאוד גדולה של נהגי מוניות, שהבנתי שהם על סף התרסקות, 1,000+ נהגי מוניות, שהם לא זכאים לקבל שום דבר בפרופיל שלהם, והחלטתי שאני עושה מעשה בשבילהם, בשביל האחר. וניסיתי למצוא פתרון אפילו לא בשבילי ואפילו לא בשביל העובדים שלי, חשבתי בשביל האחר, בשביל נהגי המוניות. ופתאום בכל האווירה של הקורונה אמרתי, רק רגע, יש אנשים שנמצאים בבידוד, מישהו צריך לשמח אותם. אז לא נמכור לפסח, אז לא נמכור לפורים, והכל היה ביטולים, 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 ביטולים. והתחלנו למכור מארזים פיזיים מרגשים מאוד עבור מבודדים. ותוך כדי תנועה, אני יכול לומר לכם שקיבלנו הזמנות, עשרות אלפי הזמנות. איך קיבלתם עשרות אלפי הזמנות? איך אתם עושים את זה? פנינו... מוצאים אלפי מיילים, מה, כאילו... לא, ממש לא. יצאנו עם רעיון של עידוד לבידוד. יצרנו כאן... עידוד לבידוד. עידוד לבידוד. אוקיי. יצרנו כמה מודלים מאוד מדויקים, שהעובדים שלנו בירחו, קיצו את מי שעשוי לקבל. הם לא הכירו את מי הולך לקבל, אבל הם הסתכלו על כל מתנה שהולכת לברך מישהו שנמצא בבידוד. ויצרנו מספר חבילות מאוד מדויקות, וקיבלנו הזמנות באלפים מהבנקים וחברות הביטוח וחברות הייטק. זאת אומרת, יצרתם קשר עם הבנקים, חברות ביטוח והכל, ואמרתם להם, בואו, אנחנו עכשיו נחלק לכל העובדים שלכם שנמצאים בבידוד מארזי שי מפנקים, ואז השתמשתם בנהגי המוניות. מצד אחד, נהגי המוניות. מצד שני, לקחנו על עצמנו אחריות לדאוג לספקים שלנו, שגם כן, אפשר לומר, התרסקו. ספקים חברתיים, כמו שאתה יודע, התחלנו לגייס ספקים חברתיים שצריך לדאוג גם להם. זאת אומרת, שמנו את עצמנו במידה מסוימת בצד, והתחלנו לראות איך אנחנו יכולים לסייע לאחר. ברגע שהסתכלנו על האחר, הפתרון הגיע גם אלינו, וזאת השיטה שאנחנו פעלנו בה. לא רק מתנות למבודדים, גם חשבנו, רגע, מה קורה עם האנשים המבוגרים שלא פוגשים אותם, את אמא, את אבא, את סבא ואת סבתא, ונמצאים בדיור מוגן. אז יצרנו קיטים מאוד מרגשים, מאוד יפים, לליל סדר אינטימי, עם חבילות מאוד מדויקות. יצרנו חבילות מאוד מאוד יפות שמדברות ברוח התקופה הזאת, והפכנו את המתנות שלנו לשליח עצמו. ובעצם ממקום שבו אתם בקריסה מוחלטת, בעצירה מוחלטת, לפני אחד משני החגים שהם בעצם ההכנסות שלכם כל השנה, אתם צומחים, ומה בתקופת הקורונה אתה יכול להגיד לי ששרדתם או גדלתם? גדלנו ב-32%, במספר מטורף. אנחנו, אם מסתכלים על ינואר עד סוף יוני, אז בעקרון, אם אני משווה את זה לשנה קודמת, אנחנו כבר ב3 חודשים פור. מדהים. זה מאפשר לנו להתנהל היום בצורה מאוד נינוחה, וכשאחרים, המתחרים שלנו, עסוקים בהישרדות, אנחנו עסוקים בחיזוק ובשיפור. מילאת לנו את החזה בנחת, איזה כיף. נורית, דקה. להגיב על השולמנים, כי את פה ואני שולמן, יש כלפיכם המון המון, חתכתי ממך בחדות, כי לא, אתה רגשת פה את כולן, אז אנחנו מנסים לצאת מזה ולהמשיך הלאה. לפני שנתחיל פה עם האיפור וזה, שולמנים, יש טענות נגד השולמנים, נגד אביר קארה, מי שהתחיל את זה והוביל את זה, מוביל עדיין, שאתם רוצים להקים מפלגה, להתחבר לליכוד, מה את רוצה? רצית, ביקשת להגיב על הנושא הזה, בין חצי דקה לדקה תני תגובה. אני שולמן קמה לפני 10 חודשים, הרבה הרבה לפני הקורונה, כדי לשנות מציאות של 72 שנים, שאף אחד לא נגע בה. לא קשור לקורונה, הקורונה באה ושיקפה את המציאות המזעזעת שהייתה פה, והראתה שבאמת אנחנו משלמים כל השנים, ולא זכאים בעצם לשום דבר, וכדי להיאבק, עשינו איזה 43 הפגנות רק כדי שיקשיבו לנו.
וזה מוכיח את הטענה שלנו שאין פה התייחסות בכלל לעסקים. החשיבה היא חשיבה מאוד הסתדרותית, חשיבה של ועדים, איגודים, והאיגודים האלה בסופו של דבר באים על חשבוננו. ואם אנחנו היום רוצים לבוא ושיהיה לנו קל לעשות עסקים, שיהיה לנו כיף לעשות עסקים, אז אנחנו צריכים... אז אין לכם שאיפות פוליטיות, אנחנו נעשה שולמן, כל לא תהיה מפלגה. אנחנו נעשה כל מה שצריך, כל מה שצריך, כדי להשאיר את סדר היום העצמאי על המפה. כל המפלגה. כל מה שצריך לעשות בזמנו ובאיתו, אנחנו נעשה. כל מה שצריך. את לא מכחישה שאתם תקימו מפלגה. זאת לא המטרה. זאת לא המטרה, אבל אם זה מה ש... זאת לא המטרה. אבל אם זה מה שישרת את המטרה, אז כן. כל מה שצריך, כדי שהעצמאים יהיו על המפה ושתהיה התחשבות, ויהיה קל לעשות עסקים, ואתה לא תראה אלפי משפחות קורסות, ושאנחנו דואגים להם לאוכל ברמה של סלי מזון, שזה הזוי לגמרי, שאנחנו כ... אני שולמן צריכים לדאוג אחד לשני כדי ש... ולעשות את תפקידה של המדינה? לא. אגב, הפגנות כלכליות בתקופה הזאת זה יהיה משהו מרענן ליד כל ההפגנות האלה, שאין בינם לבין כלכלה שום דבר ועניין. בסדר גמור. תראו, אני יודע שעסקים, יש עסקים שמפסידים, ואני יודע שיש עסקים שקורסים, ואני יודע שיש עסקים שלא משנה מה הם יעשו, הם לא יוכלו להתרומם בלי תמיכה של הממשלה, זה ברור. אבל אני גם יודע שיש הרבה עסקים שאם הם ישנו פאזה, אם הם יחשבו, אם הם אנרגיות חיוביות, אפשר להתרומם, אפשר לעשות את זה, אפשר לשרוד את התקופה הזאת, אפשר אפילו להתקדם ולצמוח. וראינו פה שלושה אנשים נפלאים שעשו את זה, ובכלל בן אדם מרגש שגם צמח מעבר לזה, וכמו שנדב אמר, זה משפט שצריך לקחת אותו, כשאתה דואג לאחרים, זה בסוף בא אליך. אז זהו חברים, עמית בן אתר, פסנתרן, יוצר ומפיק מוזיקלי, אולפני ביט, נורית שכטר ממפרסים, חברת ארגון אירועים, ונדב עטיה, יזם ומנהלת סטודיו אנד ג'וי. תודה רבה. תודה רבה לשלושתכם, עשיתם לי כיף פרסומות, כי גם אנחנו צריכים להתפרנס, וחוזרים עם הנדלן, לא תאמינו מה יש לנו בנדלן, איזה נתונים מעניינים, כבר חוזרים. חזרנו אליכם, אני עדיין... ככה, עם כל האוויר הזה שנתנו לי שלושת העסקים המדהימים האלה, ובעיקר נדב, שבאמת, אתם יודעים, עסקים שמעסיקים אנשים עם צרכים מיוחדים, וזה דבר מדהים, ומי שעושה עבור אחרים, באמת זה בא אליו בחזרה, אנחנו באמת מאמינים בזה. וזהו, ואנחנו עוברים פה לענף הנדלן, ואנחנו עם ניר שמול, מנכ"ל סניר נדלן, אפשר להגיד, המומחה שלנו... לנדלן בתוכנית. טוב, יש לנו עוד כמה, אבל אתה אחד מהם. תודה. תשמע, בוא נדבר רגע קודם כל על מה שקורה בנדלן בעקבות המשבר. יש לנו נתונים של חודש יוני. אני מבין שבחודש יוני יש עלייה, אבל בסך הכל ירידה עדיין ממה שהיה לפני המשבר. כן, אנחנו מדברים על מספרים שעלו בחודש יוני 30% לעומת חודש קודם מאי, אבל עדיין זה ירידה בערך של 25% בכמות העסקאות לעומת פברואר-מרץ בשנה הקודמת. זאת אומרת, קונים פחות דירות, למה? כי אנשים מרגישים בעצם... אפשר להביא את החשש, ברור, יש חשש גדול מאוד. בבעיה, לא יודעים מה מקורות ההכנסה העתידיים שלהם, לא יודעים מה קורה במשק והכל. עכשיו, בעצם היו לא מעט כלכלנים שאמרו שבתקופת הקורונה המחירים באמת ירדו, למה? כי פחות אנשים יקנו, הביקוש ירד. מצד שני, ההיצע יעלה, כי הרבה דירות Airbnb עכשיו הופכות יוצאות למחירה אולי, כי אין תיירות ולא תהיה בטווח הנראה לעין. אולי גם משרדים שנמצאים בבתים עוברים למגדלי משרדים, כי שם הקומות מתרוקנות והמחירים יורדים. אז יכול להיות שבאמת בשנה הקרובה המחירים אולי כן ירדו? תראה, הבעיה המרכזית של המשק בשוק הנדלן, שהמחירים עולים משנה לשנה, שנולדים בארץ כ-200,000 תינוקות, נפטרים כ-50,000 אנשים ובונים רק 47,000 דירות. זה קרב אבוד. זה נכון, אבל רגע, אנחנו דיברנו על זה גם איתך, גם עם אחרים, אבל חכה רגע, זה בטווח הארוך. אני מדבר על השנה הקרובה. יכול להיות שבשנה הקרובה באמת, בעקבות הירידה בביקושים והעלייה בהיצע, אולי כן המחירים, אולי כן נראה ירידת מחירים בשנה הקרובה. גם אנחנו שאלנו את השאלה הזאת, ובבדיקה שעשינו בקרב 400 אנשים שהתעניינו ברכישת דירה בחודשים האחרונים, אנחנו רואים נתון מאוד מאוד מעניין.
למעלה מ-45% טוענים שהמחירים יעלו השנה, 39% חושבים שהמחירים לא ישתנו, ורק 16% חושבים שהמחירים ירדו. אבל הם לא מכירים, הם מדברים, אתה יודע, מי שחושב שהמחירים יעלו, חושב שהם יעלו כי הם יעלו קודם. זאת אומרת, אני חושב שזה... הם יעלו תקופה ארוכה, אז הם גם יעלו לאבא. זה לא באמת ניתוח אמיתי של המציאות. אני אגיד לך שני דברים שלדעתי הכי מרכזיים בתקופת הקורונה. שלושה דברים מרכזיים. דבר ראשון, הבנקים, אני חושב שהדבר המרכזי, לא לוחצים את היזמים. זאת אומרת, אם הבנקים בישראל שנותנים את מרבית האשראי לענף הנדלן לא לחוצים, אז גם היזמים לא לחוצים, ולכן גם אין ירידת מחירים. זאת אומרת, הם מעדיפים לא למכור ולא להוריד מחיר. הם מאמינים שהשוק יחזור לעצמו, ולכן קודם כל הם לא מורידים מחירים. דבר שני, ממשלת ישראל קיבלה החלטה לדעתי הכי משמעותית בענף הנדלן, שהגדירה את הנדלן כמשק לשעת חירום. זאת אומרת, הבנייה המשיכה לאורך כל המשבר. היו פועלים מסין, פלסטינאים, אנשים שעובדים בישראל, נכון, באו ונשארו פה. מה הדבר השלישי? והדבר המרכזי, אני חושב, אולי השלישי, אולי הנתון הכי משמעותי, שעדיין אנשים רוצים לקנות דירות, והדבר הכי מעניין, זה שמרבית הרוכשים בחודשים האחרונים, וזה סקופ שאני נותן לך, זה אנשים שהם עובדי ציבור. זאת אומרת, כן. רגע, שנייה. אתם עשיתם סקר על כ-400 איש, נכון, במקומות שונים בארץ. מבאר שבע בדרום ועד חיפה בצפון. אוקיי, 400 אנשים, אתם שואלים אותם כל מיני שאלות, ואז אתם מגלים מה? ש-65% הם אנשים שעובדי ציבור שרכשו דירות בחודשים האחרונים. זאת אומרת, שוטרים, כוחות הביטחון, אנשים שעוסקים בחברות ממשלתיות. אנשים... ולפני המשבר, מה היה האחוז? סדר גודל של 20% מהרוכשים במדינה. אצלנו. זאת אומרת שבעקבות המשבר הזה, עובדי המדינה מרגישים אחלה, אין להם שום בעיה כלכלית נכון להיום, אין שום איום על ההכנסה שלהם, יש ודאות כלכלית, הם ממשיכים לרכוש דירות. מי שיורד בעצם מרכישת הדירות זה כל העצמאים, זה השכירים במגזר הפרטי שבעצם לא יודעים מה יהיה מחר. שיותר חוששים, ואני חייב להגיד עוד נתון מעניין. וזה הירידה של 25% מלפני המשבר, בעצם כל הירידה הזאת, אתה אומר, נובעת מהשכירים במגזר הפרטי והעצמאים, כשהמגזר הציבורי ממשיך רגיל. נכון להיום, קודם כל הנתון הזה מדויק מאוד, ועוד נתון מעניין, מרבית הרכישות, ואנחנו חברה שפרוסה בפריסה ארצית, היא דווקא בפריפריה. הערים כמו טירת הכרמל, חיפה, אשקלון, באר שבע, הרבה יותר רכישות מאשר בהרצליה, תל אביב, רמת גן, שזה בעצם שינוי אגב של מגמה שבעבר לא ראיתי איתה. אגב, גם הרוכשים מחול, שבעבר התעניינו בדירות יוקרה בתל אביב וירושלים, היום מתעניינים יותר בפריסה ארצית, כנראה איפה שיש להם קרובים, כי הם רוצים לעלות לארץ ולא רק אולי לקנות איזושהי דירה להשקעה או משהו שיהיה להם לנופש. עשרות משפחות שמגיעו מחול, שלאורך שנים התגוררו בחול, מחפשים היום דירה בישראל. פתחנו אגב קו מהיום מיוחד לטובת אותם משפחות במספר שפות. יפה. תשמע, יש לך כישרון להכניס הרבה דברים מעניינים בזמן קצר יחסית. ניר שמול, מנכ"ל סניר נדל"ן, תודה רבה לך. זהו, אנחנו סיימנו להיום, אחרינו עוד מבזק, ואחר כך, מה יש לנו? את ריקלין, ריקלין ואחר כך שרה בק במהדורת החדשות. אז אנחנו סיימנו, שבוע הבא תשעה באב, אנחנו נתראה שבוע אחר כך. להתראות.